ואפורינו מקסי, מגהץ, תוצרת איטליה, 2.8 ליטר, 2 קילוואט, 3 בר. מתאים לגיהוץ ביתי. יש לנו סוליית טפלון. הטפלון נותן לנו 3 דברים. גיהוץ על בגד כהה שלא יהיה ברק, על בגד עדין, אם זה פוליאסטר, משי, ואו מדבקות, הדפסים, מגהצים עם הטפלון, וזה לא שורף את הבגד. הוראות בעברית, משפך למילוי מים. יש לנו את המגהץ עצמו, ואת דוד הקיטור. מחזיק כבל. וזה המגהץ.